כשאני בוחר מחזה, אני קודם כל צריך לאהוב אותו. צריך משהו שם שיש שם שמדבר עליי, שנוגע בי, שמצחיק אותי, שמכאיב לי. זו אולי פעם ראשונה, או אחת הפעמים הראשונות, אולי פעם ראשונה שעשיתי מחזה ממש ריאליסטי, נטורליסטי. מחזה עם קירות, עם מים זורמים, עם אש אמיתית, עם גשם. זה דבר שכל חיי סלדתי ממנו, לא אהבתי לעשות דבר כזה, לא אהבתי לעשות תפאורה עם קירות, אבל אמרתי, זה ניסיון, כי המחזה דורש את זה, המחזה מבקש את זה, ובשבילי לא הייתה פה שום התחכמות, לא הייתה פה איזה שום קונספציה מיוחדת. המחזה כתוב במדויק, יש לו הוראות במה מדויקות מאוד, ובשבילי זה היה כמו לנצח על משהו שהוא כתוב עם כל התווים שלו. תפקיד האם שדבורה משחקת, אישה מבוגרת, כבת 80, שגרה בבית, היא לא זזה כמעט מהכיסא שלה, מתזזת את הבת שלה, היא צריכה לעשות כל דבר בשבילה, מתייחסת לעצמה כאל נכה, היא היפוכונדרית למרות שהיא יכולה ללכת, היא יכולה לעשות כל דבר, אבל היא כל הזמן דורשת את תשומת הלב של הבת שלה, בכל דבר. יש לה כאילו כביכול תלות מוחלטת בבת שלה שהיא רודה בה כל הזמן. זאת אישה קשה, אגואיסטית, שרודה בבת שלה, שחושבת רק על עצמה, שלא מתחשבת בשום דבר שקורה לביתה. אנחנו לא כל כך מכירים דברים כאלה. אנחנו תמיד מדברים על אהבת אם, ופה זה דבר רחוק מאוד מאיתנו, וזה מאוד גרה אותי לשחק את התפקיד הזה. המחזה הוא נפלא. כתוב והדמויות מצוירות כל כך יפה, עם כל כך הרבה הומור, בתוך סיפור קשה, אלים, עצוב, אמת של חיים קשה ביותר, וכל כך מוציאה החוצה גם את החלקים המצחיקים של החיים. עכשיו, אני משחקת את מורין פולנד, שהיא דמות של אישה בת 40, מאוד מאוד סבוכה, בעלת קשת רגשות מאוד מאוד מגוונת, שעוברת הרבה מאוד מצבים שגורמים לה להגיע לקיצוניות רבות. אם אני אצליח לעבור את כל הדברים האלה במהלך ההצגה, שזו בהחלט מטרה שאני שמה לעצמי, אז עשיתי משהו בסדר, ואז אולי גם אתם תהנו ממני, גם לא רק מדבורה שבטוח תהנו ממנה. ואני חושבת שבעיקר אחד הדברים הראשונים שאני חושבת עליהם בהקשר של הדמות של מורין הוא עניין הנשיות, הנשיות שלה מאוד מאוד מודחקת, היא נמצאת בשנות ה-40, זו בעצם ההזדמנות האחרונה שלה למשפחה, לילדים, לאהבה, למישהו שיוציא אותה מהמצב שבו היא מטפלת במקום בתינוקות באמא שלה, והיא מאוד מודחקת. אני הרבה חשבתי על זה בזמן החזרות, התחלתי להתלבש אחרת ממה שאני מתלבשת בדרך כלל. באתי לחזרות בבגדים קצת קרועים, קצת מהוהים, שבדרך כלל אני לא הולכת איתם. הפסקתי להתאפר, קצצתי ציפורניים וראיתי את הבת הנישואים שלי, וככה אני מסתובבת כבר איזה חודשיים בתקווה לנסות לקרב אותה אליי. היא מאוד נוגעת לליבי. באמת ההזדמנות היחידה שלה לאהבה ולאושר נלקחת בגלל היחסים המאוד קשים. אני חושב שהמפתח לעבוד על סוג מחזה כזה הוא לעשות אותו ממש ברצינות. גם את החלקים הקומיים ביותר, לא לנסות לשחק בדיחות, לא להגיש בדיחות. אנחנו מדברים כאן ברצינות גמורה. אף אחד כאן לא מנסה למרות שיש קטעים מאוד מאוד מצחיקים, הכל הוא בעצם מאוד רציני, ואנחנו מנסים עד כמה שאפשר לקרב את הדמויות לאמת שלהם, לאמת של השחקנים, שבעצם מכניסים את עצמם לסיטואציות האלה. הם כאילו כל דמות, אם זה במקרה זה דבורה או ליליאן או אמנון או דניאל, מנסים לשים את עצמם בסיטואציה
של הדמויות האלה שחיות במקום אחר, באירלנד, במקום שמאוד סגור, מאוד מבודד, הן סגורות אחת בתוך השנייה, הן לחודות אחת בתוך השנייה, זה כאילו מקום ללא מוצא, כן? כמו בדלתיים סגורות אצל סארטר, שכאילו האויב הגדול, כן? האויב זה הזולת באיזשהו מקום, כן? ואין להם כאן, אין להם אפשרות לחלץ כי הם אוחזות אחת בשנייה בכוח. זה כמו בכל מערכת יחסים, יש כאן הרבה מאוד סודות, ותמיד כשיש ושקרים. תמיד כשיש שקרים, יש סודות, זה בני דודים. כי כדי להגן על השקר, צריך או לשתוק או לשקר, כן? ובעצם שתיהן משקרות אחת את השנייה, או לא מספרות אחת על השנייה, מפני שבגלל האינטימיות הכפויה, מעצם החיים שלהם ביחד, הן צריכות כל אחת לשמור על איזשהו משהו עצמאי משלה. בגלל זה יחסי אם ובת הם יחסים מאוד מאוד סבוכים, מאוד מאוד קשים, כי כשיש אבא או שיש גבר, האב יוצר יותר איזה שהם גבולות, הבת, אין לה כאן אפשרות, זו דמות שהיא מזדהה איתה, זו דמות שהיא שונאת אותה, אין לה אפשרות להזדהות עם דמות גברית, אין לה נחמה של דמות אחרת, של אב, ולכן זה ממש, אפשר לומר, זה מקום ללא מוצא. ובעניין השפיות, אנחנו באמת לא יודעים. היא הייתה בעבר, היא באמת הייתה... את רוצה לומר על זה משהו? לא, אני דווקא חשבתי על משהו שבשבילי אני בוודאי לא מתייחסת אליה כאל דמות לא שפויה. בשבילי כל דבר שהיא אומרת הוא נכון. זאת אומרת, אני מתייחסת לכל משפט שהיא אומרת כאל אמת. וחשבתי על הקסם הזה שקורה כשמגיע קהל לאולם של התיאטרון. אתה משחק משהו, אתה כבר לא רואה את זה מבחוץ. אתה רואה את הדברים כל כך מבפנים. אין לך מושג כבר, אין לי מושג מה את ראית כשראית ומה הקהל יראה. ואני חושבת שהפענוח הסופי קורה ברגע שמגיע הקהל לאולם. אז אתה כשחקן באמת מבין את הדמות, במיוחד במצב סבוך, כמו המצב הזה. אתה מדבר על השפיות שלה במחזה? את יכולה לדבר גם על השפיות שלך, אם את רוצה. לא, אתה דיברת על השפיות שלה. ברור, היא זאת שבאופן עובדתי לפחות, יש טענה שהייתה מאושפזת בבית חולים פסיכיאטרי. יש בהחלט, אני חושבת, הוכחה לזה במחזה. זה שהיא שורפת לה את היד. אבל זה אנחנו לא יודעים. כל היופי פה... לא, כל היופי פה זה שאת טוענת שהיא שרפה לך את היד. והקהל מאמין לך לחלוטין. אבל במקביל, בתמונה אחרת לגמרי, היא מסבירה היא לא עשתה לך את זה, שאת עשית את זה לעצמך. אבל בסוף... אבל כשליליאן עושה את זה, אנחנו לא מגלים את הסוף. אבל כשליליאן עושה את זה, וליליאן מספרת את זה, זה כל כך אמין, והיא אומרת את זה בצורה כזאת, שאתה בטוח לגמרי, כן? שהיא צודקת ואת משקרת. אנחנו לא יודעים עד הרגע האחרון איפה פה האמת. כי כל אחד כאן יש לו את האמת שלו, כמו שאמר פירנדלו. זה ממש כל אחד יש לו את האמת שלו, והקהל יכול להזדהות עם כל אחת מהדמויות, ולכעוס ולסנוע כל אחת מהדמויות. ואתה התייחסת בצורה שווה לדמויות, כך שיהיה קשה לקבוע מי פה הצודק ומי לא? כן, כי אני אוהב את שתיכן.